Vamos a ver,
Thank you.
Don't put it up there.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
כן, כל הזמן, כאילו אין ד', עוד פעם. פעדי, פעדי. Oh!
Hola.
Thank you.
Come on!
Thank you.
We'll be
Yes, sir.
Zeki koy.
יופי, יופי, עכשיו! איך זה לא הולך, לא הולך, יאללה, קדימה, קדימה! אתה מדבר איתה ככה, אתה יודע, אתה מדבר איתה ככה, אתה מדבר איתה ככה.
Thank you.
Come on.
עושים 20 דקות! בוא נראה כמה תוסיף יאלק מריה! Oh!
Thank you.